היי, אתם יודעים שאייל נועם עשה שיר חדש עכשיו? תשמעו אותו. אתם מבינים אותי אני. אני ידעתי את זה. אייל, תשמע, תגיד להם השיר שלך חדש, תגיד להם. כן, הבחור, יש מישהו פה, תגיד להם את זה. כן, אנחנו יודעים את זה, אבל תגיד להם עכשיו, שהם ידעו את זה, השיר הזה, תשמע, תגיד להם עכשיו, תגיד. כן, אני אגיד להם עכשיו, תשמע, תשמעו. יש פה מישהו? כן, כן, יש פה מישהו. יש פה מישהו? אני פה מסתובב עם הבחורה שלי. אני פה עכשיו, בחורה אוהב אותי. יש פה מישהו? כן, אני אוהב אותך בחורה, תגיד את זה. מה אני אוהב אותך בחורה, אני פה. אני פה, כן, אני פה בחורה. יש פה מישהו? אני פה בחורה. יש פה מישהו? אני פה. יש פה מישהו? תגיד להם את זה עכשיו. אני פה. יש פה מישהו? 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 יש פה מישהו? יש פה מישהו? אני פה עכשיו, הזה השיר הזה נצח אותי, בחורה תרוצה אותי. היא אומרת, היא עמדה בחור יפה, אני ידעתי את זה, בחורה מבינה אותי, השכל שלי עובד איתה, בחורה תרוצה אותי, בחורה, אני רוצה אותה, בחורה יפה, בחורה נמצאת בשכונה, כל הזמן תוציא לי, בחורה נמצא אותי, בחורה אני מבין אותי, בחורה את מודעת ממני, יש פה מישהו? מבינה אותי, אוהב אותך, אני אוהב אותך, בחורה תרצה אותי, מה נעשה לך עכשיו, אני אוהב לך, סיפת בהת, מה נצא, כל הזמן בהת, אני מזון שבא, בהת, כל הזמן אני עושה את בהת, אני אומר את זה, בבעל פה, עדיף את שיר זה, לך יפה, יש פה מישהו? עכשיו מבינה את זה, בחורה שמע את זה. יש פה מישהו? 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 כן, אני פה, אני מסתובב, בזמן זה, אני בעל פה, עושה את זה, אין בחורה מבינה אותי, אני אומר, זה רציני עכשיו, בחורות נדוב איתה, מה הם רוצות? כל הזמן הם עושים טעיות, מה הם רוצות? אנחנו רגיעות, כל הזמן שמה את זה, שמה את זה, מה מפגנים שמה את זה, שמה את זה, לא בסדר עכשיו, אני אומר את זה רציני, אני משחק עכשיו, אני רב מאוד זמן שחרב, אני אומר את זה, אני אומר את זה רציני, מה אתה מגיד את זה, שמעו, בחורות, מבינה אותי, את מבינה אותי, עושה את זה, בכנם לכם, אני מבין את זה, הם משחקים פה, אין משחקים, רציני, הם משחקים, רציני, זה רציני, הם משחקים, זה רציני, אני אומר זה רציני, הם משחקים איתי, אני אומר זה רציני, הם משחקים איתי, זה רציני, בחור מבינה את זה, אני יודע את זה, בחור אני נותן לך בעל פה, לדעת את זה, תשמעו את זה, כן, תשמעו. יש פה מישהו? אני פה. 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 יש פה מישהו? אני פה.